היי, עד כה ראינו איך כותבים משפט תנאי שאחריו יכול להופיע else. זוכרים את האדם שהגיע להצביע בקלפי מהסרטון הקודם? אז לפני שנבדוק את הגיל שלו, צריך לבדוק שהוא בכלל אזרח ישראלי. בשורה 14 נבדוק האם האזרח ישראלי. בשורה 17 נבדוק אם גילו של הבוחר מעל 18. שימו לב שהתנאי בשורה 17 נמצא בתוך בלוק הפקודות של התנאי שבשורה 14. זאת אומרת שהתנאי בשורה 17 הוא תנאי מקונן. בשורה 19 נדפיס למשתמש שהוא יכול להצביע, מכיוון שהוא ענה על שני התנאים. במקרה שיש תנאי בתוך תנאי, נאמר שהתנאי הפנימי הוא תנאי מקונן. אבל למה שלא נשתמש באופרטור הלוגי וגם, במקום לכתוב תנאי מקונן? הרי הבדיקה הלוגית נשארת זהה, ואפילו חסכנו שורה אחת. באמת בקוד שרשמנו נשתמש בוגם, כי זה מיותר להוסיף תנאי נפרד, ואז זה ייראה ככה. אז מתי בכל זאת נכתוב תנאי מקונן? בואו נראה דוגמה. נפריד בחזרה את התנאים. בתוך התנאי הראשון נבצע פקודת פלט מתאימה. נבצע אותו הדבר גם בתנאי השני. במקרה הזה אנחנו רוצים להפריד את בדיקת התנאים ולתת הודעת פלט מתאימה בכל פעם שתנאי מתקיים. לא נוכל לעשות זאת כשיש אופרטור וגם בין הביטויים הלוגיים. מעולה. ראינו עתה שזה אפשרי לכתוב משפט if בתוך if. עכשיו נטפל במקרים טיפה יותר מסובכים שבהם יהיה תנאי if בתוך החלק של ה-else. ונחזור לבחירות. אחרי שבדקנו שגילו של האדם מעל 18 וגם שהוא אזרח ישראלי, האם אפשר מיד לתת לו להצביע? ברור שלא. אולי הוא כבר הצביע והוא רוצה לרמות? איך נזהה אדם כזה? בדוגמה הבאה נניח שהאדם הוא באמת אזרח ישראלי, לא נבדוק זאת. יהיה לנו משתנה be already voted שיצביע לנו האם המשתמש הצביע כבר בעבר בבחירות. המשתנה n-age מוכר לנו כבר. הוא יכיל את גיל הבוחר. נשאל בשורה 14, האם המשתמש הצביע כבר? במידה וכן, נכתוב לו הודעה, הצבעת כבר. אחרת, זאת אומרת, האם טרם הצבעת? נשאל, האם גילך מעל או שווה ל-18? במידה וכן, נכתוב לו הודעה מתאימה, ולא נשכח לשנות את הבוליאני לטרו. אחרת, זאת אומרת, אם גיל הבוחר מתחת ל-18, נכתוב לו הודעת פלט מתאימה, שהוא צעיר מדי על מנת להצביע. שימו לב שאת הקוד אפשר לכתוב בצורה נוחה ומסודרת. כיוון שתנאי ה-if הוא פקודה אחת מבחינת השפה, נוכל להוריד את צמד הסוגריים המסולסלים שמקיפים את ה-if שבתוך ה-else. כמו כן, שפת ה-C++ מתעלמת מרווחים וירידות שורה. זכרו ש-if ו-else הן שתי מילים שמורות מבחינת השפה, ולכן יש להפריד ביניהן עם רווח, ולא לכתוב else if ביחד. בואו נראה את המבנה הכללי של משפט else if. הקוד מורכב משני משפטי תנאי, כאשר התנאי השני מקונן ב-else של התנאי הראשון. דבר ראשון, נקלוט מספר מהמשתמש. נשאל, האם המספר חיובי? במידה והמספר חיובי, נדפיס הודעה שהוא אכן חיובי. אחרת, נשאל, האם המספר שלילי?
במידה וכן, נדפיס הודעה על מספר שלילי. אחרת, נדפיס הודעה על מספר שווה ל-0. הקוד בצורה המקוצרת ייראה כך. מה שנעשה, יהיה לקחת את ה-if שבודק האם המספר שלילי, ונאחד אותו עם ה-else שמעליו. בדוגמה הזאת, התוכנית תדפיס רק הודעה אחת משלוש ההודעות האפשריות, בהתאם לערך המספר שבקלט, האם הוא חיובי, שלילי או 0. ניתן לכתוב משפטי if נוספים בתוך חלק ה-else ככל שנרצה. התוכנית תבדוק את התנאים לפי הסדר עד שתגיע לתנאי האמיתי או לסוף המבנה שהוא ה-else האחרון. כמו כן, אנחנו לא באמת חייבים להוסיף את חלק ה-else בסוף השרשרת. במקרה כזה, אם אף אחד מהתנאים לא מתקיים, התוכנית תמשיך בביצוע שאר הפקודות הבאות. סיימנו עם כל האיפים. בסרטון הבא נלמד פקודת בקרה חדשה בשם סוויץ'.